עם ישראל ובשבילה. והערב במהדורה המרכזית, בזמן שסכנת האופניים החשמליים גוברת, מספרם של הרוכבים ומספר תאונות הדרכים במגמת עלייה. ילדים רבים רוכבים ללא ביטוח, וההורים חשופים לתביעות ענק שעלולות להגיע למאות אלפי שקלים במקרה של תאונה. עמליה דויק תביא את כל הפרטים הערב ב8. הנה קטע קצר. חציתי פה במעבר חצייה, והרגשתי פתאום פיצוץ שמישהו נכנס בי, עד שנודע לי שזה אופניים חשמליים ואיזה נער פגע בי. לרוכב שפגע באסתי, כמו לרוב הרוכבים בישראל, לא היה ביטוח. ברגע שאין ביטוח חובה, למעשה עילת התביעה היחידה היא נגד הנהג הפוגע, נהג האופניים החשמליים. במקרה שלנו הוא היה נער בן 16.5. וזה פרט שכנראה הורים לא לוקחים בחשבון כשהם קונים לילד או לילדה אופניים חשמליים. עוד הערב במהדורה המרכזית על עומרי כספי, הישראלי שכבש כמעט את כל הפסגות בעולם